אהלן, מה קורה? אז הגענו לסרטון הראשון של איך נראה מסע לקוח. אז ככה, אז השלב הראשון במסע לקוח, אחרי שכבר עברנו את שלב הסקרנות, סיקרנו כבר את הלקוח. המטרה זה לתת לו את החיזוק של למה הוא המשיך את הדבר הזה, ולמה הוא נמצא פה בתוך התהליך, ולתת בעצם את התוצאה הסופית לאן אנחנו מכוונים. אז המטרה המרכזית בתוך מסע לקוח שנותן ערך ונותן אמון, זה קודם כל להגיד לו, בסוף התהליך הזה, אחד, אתה תוריד משמעותית את העלות לליד, כי אתה בעצם תביא הרבה תנועה לתוך התהליך הזה, כי אתה נותן ערך. שתיים, אתה יצר מנגנון שאתה, הרבה אנשים רואים אותך ואתה מייצר מותג, אתה מחזק את המותג ואתה גם מראה את המוצר או את השירות שלך. והשלב השלישי זה להראות את זה בפועל. מה המוצר שלך? לצרף קטלוג, לצרף איזשהו דף ייחודי באתר, ולצרף תמצית ממש קטנה מאיזשהו לקוח או איזשהו פרויקט שנעשה. אז זה השלב הראשון בתוך התהליך. בסרטון הבא נמשיך בעצם את חיזוק מסע הלקוח, ונבין איך אנחנו ממשיכים את הדרך לרכישת אמון ובאמת לקוח בשל לתוך תהליך מחירה. אז נתראה בסרטון הבא.